תמליצו חברים, יש לנו רק שבוע, לאן נפנה פנים? חרשנו כבר אירופה עם 10 טיסות, אולי נפליג הפעם, כדאי כבר לנסות. הים שקט רגוע, כל כך מחבק, ספינה קיבלה אותנו, הכל במרתק, והרוחות שרות הן כל כך הן טעימות, בפנסיון מלא, כן כן מלא באור. מנו, מנו, ספינת הטיולים, תבואו כבר תבואו, תבואו חברים, אין חופש כמו במנו, אין חופש כמו בים, מלון ענק במים, מלון בשביל כולם. מנו, מנו, ספינת הטיולים, תבואו כבר תבואו, תבואו חברים, אין חופש כמו במנו, אין חופש כמו בים, מלון ענק במים, מלון בשביל כולם. בערב הופעות הן מקצועות בלבד, סגנון לטיני יופי, סגנון ממש נחמד, ואם רוצים אינטימי, קבלו דואט מדהים, איתם שרים רוקדים גם, כולכם גם נהנים. ואם רוצים אפשר גם לצאת לטיולים, ולהרגיש קצת קרקע, לקנות מעט דברים, ועל חולות זהב גם מעט להשתזף, ולחזור הביתה, ולחזור בכיף. תבואו כבר תבואו, תבואו חברים, אין חופש כמו במנו, אין חופש כמו בים, מלון ענק במים, מלון בשביל כולם. מנו, מנו, ספינת הטיולים, תבואו כבר תבואו, תבואו חברים, אין חופש כמו במנו, אין חופש כמו בים, מלון ענק במים, מלון בשביל כולם. תבואו כבר תבואו, תבואו חברים, אין חופש כמו במנו, אין חופש כמו בים, מלון ענק במים, מלון בשביל כולם. מנו, מנו, ספינת הטיולים, תבואו כבר תבואו, תבואו חברים, אין חופש כמו במנו, אין חופש כמו בים, מלון ענק במים, מלון בשביל כולם. הגיע הזמן לחופש, תמליצו חברים, יש לנו רק שבוע, לאן נפנה פנים? חרשנו כבר אירופה עם 10 טיסות, אולי נפליג הפעם, כדאי כבר לנסות.